באים אל הרבה אנשים, אומרים הרב, הוא סובל מדיכאון, בחרדות, יש לך איזה מישהו שיכול לעזור לי בזה? אני אומר לו, קודם כל חבל על הכסף, תשמע שיעורים, יש לי הרצאות בחינם, תשמע אותם. הוא אומר לי, שמעתי את כולם, לא עזר. מה ההבדל בין שניהם? הבדל פשוט, אני לא נפגע. שתבינו, אני לא נפגע. אני מבין אותו, אחי. יש בן אדם שמפשיל שרבולים ויוצא לעבודה, ויש בן אדם שבא להרצאה, שומע הרצאה, לא משתנה סנטימטר, נהנה בהרצאה, חוזר הביתה, אותו בן אדם לא השתנה כלום. אתם רוצים להשתנות, אתם רוצים חיים טובים? אני מבטיח לכם חיים טובים. מי שחי בכל, הכל לטובה, מי שמפנים את השיעור הזה היום של הכל לטובה, שכל מה שהשם עושה בעולם לטובה, חי חיים של גן עדן, אלוקים ישפוך עליו שפע. אלוקים ישפוך עליך שפע, אתה יודע מה זה ישפוך עליך שפע? אני אומר לך, כל דבר שתצביע עליו, אלוקים ייתן לך אותו. אלוקים ייתן לך אותו, כי זה דרגת הבוטח בהשם הגבוהה ביותר בעולם. הבוטח בהשם חסד יסובבנו, מה הפשט של חסד יסובבנו? יש פשט שהוא מושך עליו חסד, הוא מושך עליו חסד, כלומר הוא מוריד עליו שפע מן השמיים, ויש פשט של חסד יסובבנו, מי שבוטח בהשם, רק חסד הוא רואה בחיים שלו. לא רואה רע. לא רואה רע, אין רע אחי. לא מעניין אותי רע, לא רוצה להיות ברע, רוצה לחיות בטוב. רוצים חיים טובים? תעבדו.